אז בואו נדבר על פגים ואולי תינוקות חולים גם, אני מקווה שנגיע לשם. ובכן, הפגים. קודם כל, להדליק את האור, כולם נרדמים. ברטרוספקטיבה נראה ברור שבתוך אינקובטור הטיפול הוא בעיה שיש להרבה אימהות כדי להניק פגים וילדים חולים וגם תינוקות שבכמה בתי חולים שומרים אותם באינקובטור ללא כל צורך. אם האינקובטור זה האפשרות היחידה שיש לנו בגלל המצב כדי להניק את התינוק בתוך, כלומר לטפל בו וכן הלאה, אז אין מה לעשות, זה מה שצריך לעשות. אבל השאלה היא, האם הטיפול באינקובטור זאת הדרך היחידה או הטובה ביותר לטפל בפגים או בתינוקות חולים? והתשובה היא לא. ויש לנו היום הרבה מאוד עדות לכך שככה זה. אני מדבר בדרך כלל על המחקר שפורסם ב-2004. מדובר פה על רופא שוודי שעבד הרבה מאוד שנים בדרום אפריקה, בקייפ טאון. בכל מקרה, במחקר הזה, כל התינוקות, לא, אני רק רוצה להגיד לכם שאנחנו מדברים כאן על תינוקות שהם קטנים מאוד, פחות מקילו 200, ויש שתי קבוצות, חלק מהם הושמו אור לאור עם האם אחרי הלידה, אחרי חמש דקות, אם הכל היה בסדר והתינוק היה יציב, אז שמנו אותו לקבוצה אחרת, שזה אור לאור שש שעות, או שהעברנו אותו לאינקובטור. וכל התינוקות קיבלו הזנה תת-הורית, דרך הווריד, אני חושב שזה בדרך כלל הממוצע מה שנותנים בכל המקומות או בכל הדרך הווריד, כולם קיבלו צינורית אל תוך המעיים. אני לא יודע כמה עושים את זה כאן, אבל ללא ספק צריך לעשות את זה בצורה, בשעתו עשו את זה הרבה מאוד. לפני שהיו אינקובטורים, ככה הזינו את התינוקות, נתנו חמצן אם היה צורך, ואם התינוק היה בסדר והוא ינק, אז ניסינו 50 דקות, 3 שעות ואחר כך 5 שעות. אחרי 6 שעות, כל התינוקות הועברו לטיפול רגיל, והם חיפשו כמה דברים שהם דאגו מבחינתם. הם לא רצו שיקרו. ולכן המצבים הבאים נחשבו כפרמטרים. אם למשל החום של התינוק ירד מתחת ל-35 מעלות, אם פעימות הלב היו גבוהות מדי או נמוכות מדי, אם הייתה לו אפניה ונטייה לישון, אם הרוויה שלו הייתה ב-85% למרות התמיכה, ואם הגלוקוזה בדם הייתה 2.6 מיליגרם. אני יודע שאצלכם בודקים את זה באחוזית. הם חיפשו גם את הסקריפ סקור. אני לא משתמש בדירוג הזה. יש לנו שתי נקודות אם פעימות הלב היו רגילות, ונקודה אחת אם הייתה ירידה, ואפס אם היו בעיות אחרות, קיבלו שתי נקודות אם החמצן היה בסדר גמור, ואם זה לא היה טוב הוא קיבל נקודה אחת, ואם זה רע מאוד אז אפס. ומה גילו? גילו שהתינוקות שהיו באור לאור עם האמא היו יותר במצב טוב, יותר יציבים מהתינוקות שהיו בתוך האינקובטור בלבד. לכן למרבה ההפתעה הוא שלמעשה הבעיה העיקרית הייתה שהתינוקות התקררו כשהם היו בתוך האינקובטור. 12 מתוך 14 פיתחו היפותרמיה, תת חום, ודווקא אלה שהיו אור לאור לא סבלו מהדבר הזה. בנוסף לכך, התינוקות שהיו בתוך האינקובטורים הפכו להיות היפוגליקמיים יותר, למרות העובדה שהם קיבלו את ההזנה של הגלוקוזה דרך הווריד. כאשר הם בדקו את הדירוג הזה, סקריפ, אתם רואים שהתינוקות היו יותר יציבים כשהם היו במצב של אור לאור עם האמא, מאשר עם אלה שהוכנסו לאינקובטור מיד בהתחלה. ולמעשה, התינוקות הקטנים יותר, ההבדלים היו אפילו יותר משמעותיים. פה אנחנו רואים את התינוקות מתחת לקילו 800,
לא כולם היו 2 קילו 200, ואתם רואים את היציבות. 5 שעות אחרי הלידה, אלה שהיו אור לאור עם האימא היו הרבה יותר יציבים, ואחרים התחילו להידרדר, אלה שלא נגעו בהם. ולכן האם אינקובטורים זה דבר כל כך נפלא? יש פה מאמר מאוד מעניין שחיפש את התדירות הנמוכה שקיימת באינקובטור, והוא יכול ממש להזיק לפג. הרבה מאוד הרעש שיש שם בתדירות נמוכה יכול להיות מזיק. פה זה דבר שהוא מאוד מעניין. כאן אנחנו רואים את ההערה על ידי מומחה להנקה. אני דיברתי איתו על המאמר הזה, והוא אומר, זה אישה, היא אמרה שאם יש משהו לא בסדר באינקובטור, משהו שאולי יכול להזיק, אז התשובה היא להשקיע יותר כסף כדי לשפר את האינקובטור ולא לנסות להכניס את התינוקות לטיפול כמו קנגורו עם האימא. כלומר, פירוש הדבר שאינקובטורים זה דבר שצריך, אז אם יש להם בעיות, הרי צריך להשתמש בהם, ולכן חשוב לשפר אותם. ואותו דבר קשור גם לפורמולה, משהו לא בסדר עם הפורמולה, בואו נשפר אותה, ובואו נצליח לשווק סוג חדש של פורמולה לתינוקות מיוחדים. הרי הפורמולה גם כן זה דבר שנחשב היום להכרח, והנקה לא. לא טיפול כמו קנגורו אצל האימא. כשאני רואה תינוקות בתוך האינקובטורים, אתם לא צריכים להסכים איתה, אבל נדמה לי שהיא די צודקת. היא אומרת, כשאני רואה תינוקות באינקובטורים, אני חושבת שזה מקום נורא לתינוקות. זה מעין צינוק בבית הסוהר. אלא ששם, בבית הסוהר, בצינוק, אומרים שזה דבר נורא והיום, ושאנשים משתגעים מזה. פה התינוק מוקף באורות בהירים, המון רעש וכל מיני תדירויות, ויש לו כל מיני תהליכים כואבים. אמרו שיש כל מיני, אפילו 600 טיפולים לכל תינוק. אין לו שום גירוי, הוא מאבד חום ואין לו אהבה, ובסופו של דבר הוא צריך לעבור את כל הדבר הזה לבד. בכל מקום אחר היינו קוראים לזה עינויים. אבל אם האפשרויות מאפשרות, והתינוק בחיתול צריך להיות בין השד של האימא בצורה כזאת כדי שהוא יוכל לנוק, והדבר הזה שומר על הפונקציות של התינוק בדרך כלל בצורה טובה יותר מאשר באינקובטור. ללא ספק הוא מאפשר בקלות רבה יותר להניק. ואם יש מגע אור לאור שעה או שעתיים ביום, זה לא כמו קנגורו, אלא להפך, אנחנו מדברים על שעה, שעתיים. למרות שאפשר להגדיל את הזמן, אבל זה, רוב היום הוא יושב שם באינקובטור. זה לא צריך להיות דווקא האמא, זה יכול להיות גם האבא. ולמעשה יש אנשים שהם סוחרים בן אדם, אם האבא לא יכול להיות, או מישהו, או האמא, הם סוחרים נשים פשוט שיטפלו בצורת קנגורו, כלומר ייקחו את הילד ויתחבקו אותו ויעשו אור לאור. הדבר הזה גם מפחית את שיעור האבטלה, אפשר לתת משרות לאנשים. מה רואים בנתונים? שאני לא אומר שטיפול קנגורו הוא התשובה לכל הבעיות. אני מקווה שאתם לא מקבלים את הרושם הלא נכון. מדובר פה על פגים, הם מאוד מאוד קטנים, וחלק מהם לא יציבים, אבל אני רואה שיש פחות אפניה, פחות בעיות, הרבה פחות התייבשויות, והחמצון משופר, למרות שהוא בסדר. כלומר, מקבלים חמצון טוב יותר, למרות שאפשר גם לעשות את זה בלי זה. אבל העניין הוא שהילדים לא צריכים כל כך הרבה חמצן. מה גורם את הבעיות, בעיות העיניים? לפעמים זה יותר מדי חמצן, וזה גורם לבעיות ברשתית. צריך לשמור על חום הגוף, כמובן. שחרור מוקדם מבית החולים, תספרו את זה לשר הבריאות. הרי טיפול נמרץ פגים עולה כמה? אלפי דולרים ביום. זה מה שאכפת להם בבית החולים, נכון? משרד הבריאות, מה מעניין אותם? בכל מקרה, הם אומרים שאנחנו צמצמנו את הכספים שאנחנו משקיעים על ידי כך שאנחנו מוציאים אנשים מהמערכת. וצריך להגביר את הגירוי ולא לגרום לו למתח. והם בוכים פחות, והם לא בוכים בגלל המתח.
והטיפול שלהם יכול לגרום לפחות סטרס אצל התינוק, וגם ראינו שהאנדורפינים והקורטיזולים משתחררים טוב יותר, וגם כשמסיימים את המגע, הדברים האלה גומרים לשיפורים. האמא צריכה ללכת ואף אחד לא יכול לעבוד במקומה. בכל זאת, יש איזושהי השפעה על התינוק. בסופו של דבר, יש גם יחסים טובים יותר בין האמא לתינוק. אנחנו יודעים שילדים שהם פגים הם בסכנה גדולה יותר של התעללות, של הזנחה. זה עסק מסובך. זה לא שאומרים רק הילד הוא פג, אבל עדיין, עד היום, זה חשוב לדעת. מבחינתי, יש להניח שאם אנחנו יכולים להעניק אותו בבית החולים, זה דבר מצוין. אם פה יש לנו תינוק שנולד אחרי 28 שבועות, הוא בן שבוע, והוא אור לאור עם האמא. הנה עוד אחד, 28 שבועות, לא זוכר, אני חושב שהוא בן שבוע, משהו כזה. וכאן יש תינוק יותר גדול, הוא נולד פג, אבל עכשיו הוא גדל. והוא אור לאור, זה לא הגברת עם הזקן שראינו לפני כמה ימים, אלא זה האבא של התינוק, והאור העדין שלו צריך להיות מוגן לדעתי מהזקן הזה, אבל אוקיי, תראו איך לא לעשות את הדבר הזה. זה תינוק שנולד אחרי 26 שבועות, הוא בן 32 שבועות בתמונה. מדוע לא מחזיקים אותו לפחות? תראו, אפשר להכניס אותו לאינקובטור, תגידו לי שהבקבוק זה דבר טוב. אני חושב שבקבוק זה לא טוב, אבל קודם כל תראו את גודל הבקבוק הזה, אפשר להכיל בזה עגל. בכל מקרה, התינוק הזה צריך להיות בזרועותיו של מישהו, אפילו של אחות. למה לא? למה זה? ופה זה אותו תינוק עצמו. הוא נולד אחרי 26 שבועות, עכשיו הוא בן 35 שבועות, הוא עדיין באינקובטור, עדיין מוזן בבקבוק. המחקר הזה הראה את פליטת גזים בקרב תינוקות שהיו באינקובטור וכאלה שלא, והיו 53 ילודים שנולדו מתחת לקילו 800, וישבו אותם בין האינקובטור לבין האור טו אור, וכל התינוקות קיבלו חמצן, אבל חמישה מהם עדיין קיבלו הנשמה. ולכן אפשר עדיין לעשות את זה בצורת אור לאור, גם אם התינוק מקבל חמצן בהנשמה. אני לא רוצה להיכנס לכל הטבלה הזאת, זה נראה מאוד משעמם, וגם שכחתי מה כתוב שם. אבל זה אומר שילדים שהם אור לאור עם האמא, זה הרבה יותר טוב, גם מבחינת חמצן וגם מבחינת ה-CO2 וכל הרמות האחרות. והנה פה מדברים גם על החשיבות של האור לאור והטיפול קנגורו שאנחנו קוראים של האמא, ויש פה טונות של מידע שאתם יכולים לקרוא. הדבר הזה נדמה לי שהוא עדיין נמצא באתר, יש לנו כל מיני אפשרויות למצוא את זה, יש את זה באנגלית, בצרפתית, בספרדית, אז רוב האנשים יכולים לקרוא אם אתם לא אנשי מקצוע. יש גם פה מאמר על החשיבות של טיפול אם וכדי להגיע להנקה מוצלחת. אנחנו שואלים את עצמנו מדוע זה לא קורה, מדוע לא מניקים. זה כן קורה. 20 שעות ביום? טוב. אני יודע שאני הראיתי לכם את זה אתמול, אבל אני אוהב את התהליך הזה. זה ציטוט ממישהו אמר, מישהו שטיפל בתינוק, הוא אמר, הוא היה צריך להיות באינקובטור כדי שניתן לו את הטיפול המודרני הטוב ביותר. אנחנו יכולים לתת לו את הטיפול הטוב ביותר, והתינוק, אני מספר לכם, היה באינקובטור יומיים לפני שהכניסו אותו לחדר של האמא, והוא לא נצמד, והאמא דחתה אותו. אז הנה התינוק בתוך האינקובטור, הם ניסו לשים אותו ליד השד, אבל הוא לא נצמד, והאמא דחתה אותו. והתינוק מקבל הזנה באצבע, אני מרגיש השם, כי בזמנו דיברתי בשבח האכלה באצבע, ואני עדיין מדבר על זה, אבל אתם רואים, הוא בתוך אינקובטור, והנה יש עוד כמה ציטטות מאלה שטיפלו. הם אומרים שהקוף הקטן היה צריך להינתק מאימו, כי האימהות הקופות לא יודעות מה לעשות עם תינוק הזה אחרי הילדה, והם מצפים שהתינוק הקוף יגיע אל השד בכוחות עצמו. הוא היה 2.4 קילו, שזה משקל נורמלי, אבל אנחנו חשבנו שאולי הוא פג, כי הוא לא נצמד.
זה מה שהם אמרו, מה הריצה? אני לא מבין, למה הם רצו מיד את זה? איפה שמעתי את הדבר הזה? קודם לכן, אני שומע את זה כל הזמן. זה טוב שלקופים יש בני אדם שמטפלים בהם, שאם לא כן, ללא ספק, הם היו נכחדים. הנה התינוק הזה של הקוף בשישה חודשים, האם אנחנו מופתעים? לא. כך צריך לעשות את הדבר הזה, כמו שאנחנו רואים פה בתמונה, וזה מאמר מעיתון בניו זילנד. הם דיברו על שימפנזי שרק עכשיו נולד, והם אמרו שהם נולדים עם הפנים למעלה, והאימא שמה אותם על החזה, וזה המקום האידיאלי להנקה. אז למה הם חושבים, למה אני לא חשבתי על הדבר הזה, אני לא יודע. אבל התינוק ייצמד ויישאר עם האימא למשך זמן מה. השימפנזות יניקו רק לשישה חודשים לפני שייתנו אוכל מוצג, והנקה תימשך במשך 4 שנים. גם למען הבונדינג עם האימא, אתם יודעים שהשימפנזיז הם יש להם DNA שהוא כמעט דומה לחלוטין, נדמה לי 98% אנחנו דומים להם, הם כמונו. ובכן, האימא של התינוק הקוף ילדה ב-23 בדצמבר 2012, והנה היא פה מניקה את התינוק, אבל היא לא נותנת לאף אדם לגשת לתינוק שלה, והיא ישנה איתו. אני הולך לקרוא למחלקה להגנת הילד שיבואו פה לסייע. ובכן, מה היה כתוב על התמונה הזאת? מכיוון שהיא אוחזת אותו כל הזמן, אז אי אפשר, אנחנו לא יכולנו להחליט מה המין של התינוק הזה, האם זה נקבה או זכר. אוי ואבוי, היא ממש ילדה בלי עזרה מרופא, איך היא עשתה את זה? בכל מקרה, הפעם, כאשר בעלי גן החיות ניסו לגשת אליה, היא הייתה כעוסה ולא נתנה להם לגשת לתינות. היא החזיקה אותו ביד ואפילו ישנה איתו, ואני חושב שאולי בני אדם צריכים ללמוד משהו מהקופה הזאת. הנה, שם זה היה פרווה לפרווה ולא אור לאור. בכל אופן, מה שנכון, אבל ילד שנולד אחרי 26 שבועות, ושקל 600 גרם, אולי זה לא בדיוק אותו דבר כמו תינוק אחרי 33 שבועות, קילו 600. ואחד כזה שנולד קילו 600, יש לו יותר דברים דומים לתינוק שנולד כרגיל. ויש להניח שתינוק שנולד אחרי 26 שבועות לפני 100 שנה לא היה חי, אבל מישהו שהיה שוקל קילו 600 אולי גם בעבר היה שורד. אייזיק ניוטון עצמו היה פג, והוא נולד כאמור במאה הקודמת, הקודמת קודמת, ולא קיבל שום עזרים ושום מגבירי תיאבון. הגישות הן להכלה, הן דומות, אבל כל תינוק צריך להתייחס אליו כל מקרה לגופו, אבל זה מה שלא קורה בהרבה מאוד מחלקות פגים. בדרך כלל בטיפול נמרץ הם נותנים את אותו טיפול לכולם, כאילו מידה אחת לכולם. אם זה קורה, תעשה ככה. אם הבדיקה הזו מגיעה ככה, תעשה ככה וככה. אין בכלל התייחסות לתינוק עצמו. ולמרבה הצער, בדרך שבה אנחנו ניגשים לפגים בטיפול נמרץ, בדרך כלל בא מכל מיני אנשי צוות ואחיות ורופאים, הם לא מתעסקים עם כל תינוק לחודם, כמעט מעט מאוד רואים 26 שבועות. עצם העובדה שהם פגים, בדרך כלל הגדולים יותר, הם גדולים, הם בדרך כלל יש להם בעיות רפואיות מאוד מינימליות או בכלל לא, והם נמצאים בבית החולים רק כדי לקבל אוכל. להזנה, מדוע לשחות חלב אם לתינוקות ומדוע להניק אותם? כמובן, כי זה יוצר גם יחס טוב ביניהם, וזה אנטיביוטיקה שהכי טובה. יש להם דברים, יש לחלב אם דברים של הפורמולה N. גם ההנקה נותנת הגנה כנגד זיהומים ונותנת הגנה כנגד כל מיני בעיות שיכולות להיות משומנים בדם. ויש הפרופיל של השומנים בדם הוא מצוין בחלב אם, ובסופו של דבר התינוק מקבל הרבה מאוד תזונה טובה מאשר היו מקבלים מבקבוק. יש להם התפתחות עינית טובה יותר מפני שהם לא צריכים את כל החמצן הזה,
הדבר הזה הוא אנטי-אוקסידנטי, והתפקיד של האימא והטיפול בתינוק, אנחנו מדברים על זה כל הזמן, זה כל כך חשוב. נכון, אנחנו תמיד אומרים שהאימא צריכה להיות מעורבת בצוות, ואתם יודעים שבמחלקת הפגים ובטיפול הנמרץ זה לא קורה, אבל זה חלק כל כך חשוב, הקשר הזה בין האימא לתינוק. המחקר הזה פורסם ב-2011, ובמסקנות אנחנו רואים שההנקה של תינוקות ששוחררו מבית החולים שהיו פגים, ללא ספק זה גרם לפחות סיכון למחלות, וגם קשות מאוד וגם מתונות. אני לא ידקתי זמן רב, אני לא זוכר בדיוק איך זה היה, אבל ללא ספק זה יכול להועיל מאוד לילד מאוחר יותר. המחקר הזה מראה שהתינוק יכול לקבל רעלת בתוך האינקובטור, ואילו בחלב אם הוא הרבה יותר מוגן ככל שהם מתחילים לשתות חלב אם, אפילו אם הוא שאוף. והמחקר הזה הוא ייחודי במינו, מפני שזה היה מחקר פרוספקטיבי של כל התינוקות שנולדו בנורווגיה בין 1999 ל-2000 שהיו אחרי 28 שבועות, וקילו אחד, כל אחד מהם, כל תינוק שנולד מתחת לקילו הוא היה בתוך המחקר הזה. ומה הם הראו? הם הראו קודם כל שהם התחילו בחלב אם מוקדם מאוד בתינוקות האלה, ואיך הם הצליחו לעשות את הדבר הזה מהיום הראשון להניק אותם. נכון, הם שאבו את החלב. אני חושב שבנורווגיה, ושהיא דומה לאוכלוסייה פה בישראל, אנחנו מדברים על 8 מיליון, הם עשו את זה, והנה 60% של התינוקות האלה קיבלו חלב אם בבקבוק, וביום השני 90% קיבלו חלב אם, וביום השלישי כמעט 100% מהתינוקות קיבלו חלב אם שאוב. ובסוף השבוע הראשון כ-22% מתוך התינוקות האלה קיבלו את כל ההזנה על ידי חלב אם, ובסופו של דבר 70%, ובסוף השבוע השלישי כמעט 100%. ומה הייתה התוצאה? שאם הם קיבלו רעלת, הם הצליחו לשרוד, הרבה יותר סיכויים לשרוד אם קיבלו את כל התזונה שלהם מחלב אם. ואם הם לא עשו את זה עד 3 שבועות, הרי ששיעור התמותה היה כמעט 30% בקרב התינוקות האלה. אז מדוע להניק את הפגים? ובכן, בנוסף למה שאמרתי עד עכשיו, מאותן סיבות שחלב אם זה הכי טוב לתינוק רגיל, מפני שפגים לא צריכים פחות חלב אם, הם צריכים יותר. מה לגבי החלופות לחלב אם? אתם יודעים שאנחנו לא מתייחסים לפורמולה בדרך שאנחנו צריכים לעשות את זה. אנחנו צריכים להשתמש בזה כאל תרופה. הרי אם אנחנו מדברים על פורמולה מסוימת או כל מיני כאלה מחזקים וזה, אנחנו צריכים להיזהר לא להשתמש בהם כל הזמן, כי זה כאילו תרופות. צריך להשתמש בהם כתרופות אם צריך, אבל לא באופן גורף. ולכן מה הם הבעיות שיש לכל המחזקים האלה ולכל התוספות האלה לפגים? קודם כל, כמובן שזה הרבה פחות טוב מחלב, מפני שאין מספיק חלבון כדי לתמוך בגדילה ולצמיחה של התינוק. אין מספיק סידן, אין מספיק אשלגן, ואין מספיק ויטמין D. ותינוק כל כך קטן שכזה, הוא לא יכול אפילו לשאת את הדברים האלה. צריך נורא להיזהר. החלב אם לא פועל בדרך שבה אנחנו חושבים שהוא פועל, הוא פועל בצורה שונה. ואתמול אמרתי, נדמה לי שיש הרבה פחות חלבון בחלב אם, סליחה, הוא אומר, הרבה פחות חלבון שנספג בחלב אם ממה שיש שם, מפני שהרבה מאוד מהחלבון בחלב הוא קיים בתוך האם, אבל התינוק, אם התינוק היה עושה את מה שהוא רוצה, הוא היה אומר שאין מספיק חלבון בחלב האם, אבל הילדים כאילו לא גדלים מספיק, אבל עובדה שכן, עובדה שיש מספיק, והם יודעים בדיוק איזה כמות לקחת. עוד דוגמה של מחקר שנעשה בגואטמלה, הם חיפשו את ערכים של חלב האם. הם בדקו את רמת הברזל, האבץ והמחלב
והנחושת, ולא קיבלו תוצאות טובות. לגבי הברזל, הם היו צריכים לעשות 11 מחקרים נפרדים לפני שהיה להם איזה רעיון או מושג כמה ברזל נמצא בחלב אם, והרעיון שחלב אם יש בו זה או ההוא, וזה נכון לא רק לברזל ולאבץ ולנחושת, אלא צריכים בכלל לעקוב לראות מה קורה בתוך החלב אם ולבדוק את הדברים ומה יש שם. לכן אנחנו לא יכולים להגיד שזה איזה מין כמות פיקס כזאת וש אפשר להשתמש בנתונים האלה לכל תינוק. אנחנו יודעים שתינוק שיונק מקבל הרבה פחות אבץ מאשר ההוא בפורמולה. ואלה, אני מדבר על תינוקות רגילים, הם אבל עולים במשקל בדיוק באותה צורה. אלה שמקבלים את הבקבוק, למרות שחושבים ששם יש יותר ברזל או יותר אבץ. מה אני אומר? שאנחנו למעשה לא יודעים מה יש בדיוק בחלב האם, ואנחנו פשוט לא מתעסקים בזה כי אנחנו לא יודעים. זה מחקר שנעשה על ידי הקבוצה הזאת במערב אוסטרליה, וזה מראה שלפעמים כאשר מדברים על שאיבה, הרי התינוקות שיונקים לא מקבלים יותר פרוטאינים או יותר דברים אחרים בשישה חודשים מאשר אלה שיונקים פחות. אבל יש איזושהי עדות שמראה לנו שאם משתמשים במים כבדים, אז הדבר הוא נכון. כלומר, בפורמולה יש בדיוק אותו חלבון כמו בחלב אם. חלב אם הוא 85 גרם לליטר. זה קצת פחות מרוב הפורמולות, למרות עכשיו יש לנו שיפור בארצות הברית של הפורמולות כדי למנוע השמנת יתר. ומה השיפור הזה? הם הורידו את כמות החלבונים בפורמולה, והם אומרים, אנחנו כל כך חכמים, אבל עד 5 גרם לליטר של החלבון בחלב אם הוא לא נספג מהמעי, ולכן הוא לא מזין את התינוק. אבל 0.5 של החלבון הוא אנטיבודי, הוא התוויית נגד, וזה דבר מצוין, והתינוק כן סופק אותו. וזה לא מספיק לילד, אפילו רגיל שיגדל, בוודאי לא לפג. בכל מכן, הפורמולה יש בה יותר מדי חלבון, והתינוק לא צריך כל כך הרבה. ולכן, מעבר לחלק האינטלקטואלי, האם יש איזושהי עדות שתינוק שלא גדל בצורה טובה, האם יש הבדל בינו לתינוק רגיל? אבל אין שום עדות. כפי שאחד החוקרים אמר שבחלב לתינוקות, אנחנו אומרים שחלב אם זה הדבר הכי טוב שיש, אבל זה לא. זה לא הכי טוב שיש, מפני שהמצב מחוץ לרחם, מבחינה פיזיולוגית, זה מצב שונה לחלוטין מתינוק לתינוק, כמובן. אנחנו לא יכולים להשוות בין השניים. האם יש לפעמים יותר, זה לא הכי טוב בעולם כשיש יותר מדי? נכון, יש יתרונות רק להנקה, או לפחות להניק בחלב אם שאוב, שזה מעבר לעניין של הצמיחה. צריך למצוא איזשהו איזון. מה היתרונות להנקה אקסקלוסיבית? הסתכלנו על הפרופיל של השומנים בילדים שנולדו כפגים. אם האימהות לא סחטו מספיק או שאבו מספיק חלב, או שיפנו אותם לבנק לחלב אם, או כמובן את התינוקות, כדי לקבל את שאר החלב מבנק חלב, או פורמולה שמתאימה לפגים. ומה גילו? מגילו אצל אותם מתבגרים שנולדו כפגים, שהכולסטרול LDL ו-HDL היה הרבה יותר נמוך לעומת כשקיבלו חלב אם, לעומת כאלו שקיבלו פורמולה. וזה כמובן, אתם יודעים ש-LDL זה הכולסטרול הרע, HDL זה הכולסטרול הטוב. זה גורם סיכון מאוד חשוב, מאוחר יותר, שיכול להשפיע מאוחר יותר. לא זו בלבד שה-LDL ביחס ל-HDL נמוך יותר בכאלו שקיבלו רק חלב אם, אלא שהפרוטאין CRP הוא מסמן סיכון לסקלורוזה מסוימת, וזה היה הרבה יותר נמוך במתבגרים כשהשוו את חלב האם לעומת הפורמולה. במילים אחרות, הרבה יותר טוב. והם
מדברים על כך שעלייה במשקל הייתה הרבה יותר גדולה אצל תינוקות שקיבלו את חלב האם מאשר כאלו שקיבלו את הפורמולה. אני חוזר על זה מכיוון שאני חושב שזה חשוב מאוד. יותר עלייה במשקל, אין פירושו, סליחה, אלו שקיבלו פורמולה עלו יותר במשקל, וזה לא אומר שזה טוב יותר, זה לא יותר טוב אצל בני נוער, וכמובן לא אצל אף אחד, למה שזה יהיה יותר טוב אצל פגים? ככל שהתינוק קיבל יותר חלב אם, יחס ה-LDL וה-HDL ישתפר. ואנחנו רואים פה גרף מהמחקר הזה, וזה בהחלט משמעותי. מחקר אחר, אבל אותה קבוצת ילדים, ההשפעה על לחץ הדם שלהם, מה אנחנו רואים כאן? ככל שקיבל התינוק יותר חלב אם, הלחץ הדיאסטולי ירד בתור מתבגר, בתור מבוגר, ומעבר לכך. ההתנגדות לאינסולין הייתה יותר אצל אלו שקיבלו את הפורמולה, מאשר אלו שקיבלו חלב אם. ויש לנו פה שלושה גורמי סיכון שאנחנו אולי גרמנו למתבגרים האלה, פשוט כי רצינו, כשהם היו תינוקות, שיגדלו יותר מהר, שיעלו יותר מהר במשקל, אוסטאופניה ושברים. מדובר פה בחוסר מינרלים, חוסר סידן בעצמות. זה מבוסס על התזונה, והרבה פעמים משתמשים בסיבה הזאת כדי לתת תוספים. לא נראה שעדיף לתת סידן או תוספים אחרים כדי למנוע את האוסטאופניה. אנחנו לא צריכים את זה. אנחנו יכולים להוסיף סידן, להוסיף פוספורוס לכל פרוטאין של חלב פרה, בלי להוסיף את המגבירים מתוך חלב הפרה. יש לי איזושהי השערה, איזושהי הנחה. אני מאמין או חושב שכל אחד, בין אם מדובר בפג או במבוגר, שנשאר במשך שבועות במיטה, יכול לחלות באוסטאופניה. אנחנו יודעים את זה במשך שנים, ידענו את זה גם בתור סטודנטים לרפואה. תינוקות שהם פגים, במיוחד הקטנים שביניהם נמצאים חודש שבועות ואפילו חודשים במיטה, האם יכול להיות שהטיפול בקנגורו על האם יפחית את הבעיה הזו בעצמות? נכון? כי הם נמצאים לפחות במצב שונה, לפחות הירחיים, הגב וכדומה. מחקר ארוך שנעשה, נעשה יותר ממחקר אחר, אבל זה התפרסם לפני זמן רב. השוו פה את החלב, או בנק של חלב, לפורמולה בין 54 ילדים. אני לא חושב שזו אותה קבוצה כמו הקבוצה במחקר הקודם שדיברנו עליו. השימוש בחלב אם, ככל שהוא גבר, ראו שהעצמות הרבה יותר חזקות ועמידות בגיל מאוחר יותר. מהם ההשלכות אם ככה? אנחנו רואים שתזונה לקויה, פחות מינרלים וויטמינים, זה יכול להשפיע דווקא טוב בהמשך החיים. יכול להיות שמניעה מסוימת של מינרלים, לפחות בתקופה של הפגות, תעזור למינרליזציה של העצמות בהמשך. וזה מייצג דוגמה נוספת. לרעיון, לתכנון. הדבר הזה נכתב על ידי דוקטור אס ריין מצפון אמריקה. מה לגבי החוסרים הידועים של האכלה המלאכותית? אין שום הגנה מפני זיהום, אין שום גורמי צמיחה בפורמולות, יש חומרים שעוזרים למעיים להתפתח מאוד מהר. זה חשוב במיוחד אולי אצל פגים, כיוון שהם צריכים לספוג את כל החומרים האלו. אם הם לא יספגו את כל מה שניתן להם, זה הכל יגיע לחיתול. חלק מהדברים האלו הם אנטי-דלקתיים, חלק עוזרים למערכת החיסון, למשל, לגדול, להתפתח
רוב הסיכויים שחומצות השומן לא נמצאות שם במינון הנכון. אי אפשר לסמוך על הפורמולה ולהגיד, עכשיו התינוק יש בדיוק את חומצות השומן שהוא זקוק לו, צריכים להוסיף את זה ברמות נכונות, ביחס נכון. הבעיה היא שאותם חומרים שמכונים פה פאף לא נספגים כששותים פורמולה כשם שהם נספגים כשהתינוק שותה חלב אם. הזמינות הביולוגית של הרבה מהאלמנטים היא מאוד נמוכה. לא מדובר רק בחומרי הפאפה, וכמובן האינטראקציה בין המרכיבים השונים לא קורית. חלב אם הוא חלב דינמי, חלב של מלא חיות. יש אינטראקציה בין המרכיבים השונים בחלב. לכן למשל, מה הוודקה פה? תודה רבה לכם. מה עם הוודקה? שואל המרצה. חלב אם זו אינטראקציה של מרכיבים, יש פוליזוזומים שעובדים יחד עם מרכיבים אחרים, עם נוגדנים, כדי להגן על התינוק מפני זיהום. בפורמולה מכניסים כמה נוגדנים, אבל זה לא יעזור באותה הצורה. אנחנו רואים פה חלק מהמרכיבים בחלב אדם שלא נמצאים בפורמולה. תסתכלו על הדברים האלו, כל מיני הורמונים שבוודאי עושים משהו בגוף. יש כאן הורמוני צמיחה שונים, נגד נוגדי דלקת שונים, וזה חשוב. אתם יודעים שהמעי מלא בחיידקים, וחיידקים יחד עם נוגדנים או דברים דומים יוצרים דלקת. אבל חלב האם מגן מבלי לגרום דלקת. זה דבר טוב, כיוון שדלקת יכולה להיות מזיקה, כמובן, והיא כמובן עולה באנרגיה רבה שהאורגניזם משקיע, שיש מצב דלקתי. הוסיפו נוקליוטידים לפורמולה, לפורמולה הרגילה. הוא אמר פורמולה נורמלית, ואין דבר כזה לפורמולה הרגילה, תיקן את עצמו. האימהות שומעות הרבה פעמים שהן לא יכולות להניק את התינוק, אם למשל יש להן איזושהי בעיה רפואית, MRSA, או כל זיהום אחר שיש לאימא אולי. הם פשוט מדברים על זה הרבה, יש לך איזשהו זיהום, את לא יכולה להעניק, אבל זה בדיוק הזמן שבו ההנקה מתפקדת מצוין. למה? יש לנו כאן אימא שהיא מניקה, אנחנו יודעים שהיא מניקה, כי יש לה זמן לקרוא עיתון, אתם רואים? היא לא צריכה להכין בקבוקים, אז יש לה זמן. היא חשופה לווירוס הזה או לחיידק הזה, אלו מופיעים במעי של האימא, ויש שם תאים מיוחדים שנקראים תאי אם, שלא כמו תאי אפיטל שמנסים להתנגד לזה, לדחוק אותם, למעשה סופגים את הווירוס, את החיידק או מה שיש שם, ואז תאים לבנים, תאי דם לבנים מפעילים את תאי הבי, תאי הבי נספגים לתוך הנוזל הלימפה, ועובר לשאר חלקי הגוף, גם לשד. כשתאי הבי האלו מגיעים אל השד, עכשיו אלו כבר תאי פלזמה שמייצרים נוגדנים כנגד הווירוס, הזיהום שאליו נחשפה האימא, וכך התינוק מקבל הגנה. מה קורה ב-24-48 שעות לפני שזה קורה? יש את כל גורמי החיסון האחרים שמגנים על התינוק מפני האינפקציה הזו. זה בעצם מראה לנו את אותו הדבר. אני חייב לומר שהאיורים האלו הרבה יותר טובים מאלו שאני הבאתי לכם. זה מספר של לארס הנסון, וזה פשוט מראה את אותו הדבר בדיוק. הכל כבר הוכח באופן מדעי, אי אפשר להרער על זה. בגלל החוסרים בכל דבר, השימוש במחזקים הוא הפתרון האידיאלי. לא, אני לא מסכים, כי הם לא נותנים את אותו היתרון.
כי המחזקים האלו מדללים את היתרונות של חלב אם בלבד. אולי לפעמים צריך אותם, אולי לפעמים הם עוזרים, אבל במקרה של מחזק נוזלי, זה מדלל את חלב האם, או במקרה של אבקה, זה הופך את זה להיפר או סמולרי. זו יכולה להיות סיבה אחת, או סיבה שתורמת לבעיה במעי. לכן, האם זה תמיד נחוץ? לא. איך נתגבר על החוסרים, כביכול, במרכאות של חלב האם? אני עבדתי באפריקה, לא נתנו שם בקבוקים, אסרו לתת פורמולות, אי אפשר היה להכניס את זה לבית החולים, לפחות כשאני הייתי שם, לא הכילו אף תינוק בבקבוק, לא נתנו לאף אחד פורמולה. זו לא הייתה המדיניות שלי, אני פשוט ראיתי את זה קיים, זה די הטריד אותי, כי אני הגעתי מבית חולים לילדים, שם בהחלט האמנתי בכל אותו העניין של פורמולות, של התערבות, איך אנחנו מתגברים על החסרונות, על החוסרים האלו. התשובה היא לתת יותר חלב, והתשובה היא שהרבה פעמים מגבילים את התינוק, או התינוק מוגבל בכמות שהוא יכול לקחת כשהוא נמצא בפגייה. אני למעשה לא הייתה לי שום אופציה, נתנו להם יותר באפריקה, וכשלא קרה כלום והחדר לא התמוטט, נתנו להם עוד חלב אם. כמה נתנו להם? בדרך כלל אומרים שפגים יכולים לשתות או עד 180 ל-200 cc לקילו ליום, דרך אינפוזיה או שיטות אחרות. בחלק מהמקומות השתמשתי אפילו בפחות מזה, החוק הוא פחות מזה או הכלל, וזה הגיוני. אם התינוק חולה, הוא לא יכול לשאת הרבה נוזל, זה יכול לגרום לו לקשר לבבי, אני מבין את זה. אבל התינוק היה עם אינפוזיה, עם הזנה, זאת אומרת שנותנים לו אפילו פחות דרך הפה. התינוק, הפג, שהוא במצב יחסית טוב, יכול לקבל יותר, במיוחד אם נותנים לו את זה על ידי דריפ, טפטוף באינפוזיה, או בהזנה. כשניסינו לעזור לתינוקות האלו, לסגשג ולגדול, נתנו להם 300 ויותר סיסי לקילו ליום, ולא הייתה שום בעיה עם התינוקות. לפעמים היה להם שלשול, אבל מהו שלשול? אצל תינוק שיונק רק מחלב אם, אין פה בעיה. האם אין סיכון במחזקים האלו? זה פורסם בירחון, הכי מפורסם בארצות הברית, פדיאטריקס, אחד הרציניים. עבור תינוקות שהם פגים, הזנה רק בחלב אם היא בהחלט אף אחד לא שם לב לדברים האלו, אנחנו לא משנים את הדברים. אז אני מציע שאנחנו נמשיך עם הדריפ, עם ההזנה הזו בטפטוף. חלק חושבים שזה לא דבר נכון, אבל יש לפחות מחקר אחד שטוען שעדיף להשתמש בדריפ מאשר להכיל לעתים קבועות. יש פה טפטוף כל פעם עוד ועוד טיפה ועוד טיפה. טיפה, תגידו לו טיפה. ככה אנחנו גרמנו למדבר לפרוח טיפה אחרי טיפה, ועכשיו אנחנו יכולים לגרום לכך שהתינוקות שלנו יפרחו ויסגשגו טיפה אחר טיפה. ובכן, מה הם הראו? הם לא מדברים על תינוקות גדולים, תינוקות VLBW, זה תינוקות שעומדו במשקל מאוד נמוך. ההאכלה מתמשכת נראית כדבר יותר טוב מאשר ההאכלה בפרקי זמן מסוימים. שוב, איך אנחנו מתגברים על החוסרים במרכאות של חלב אם? אחד המחברים של המחקר ערך בדיקה משלו, הוא ראה שאם משתמשים בחלב אחורי, שמלא יותר שומן, ולא רק בכל החלב שהם הוציאה, התינוקות יגדלו ויסגשגו מהר יותר.
נתנו להם רק את החלב האחורי, והתינוקות בהחלט התפתחו טוב יותר. השתמשנו בחלב טרי מיד לאחר שהוא נשאב. נראה שזה גם עושה את ההבדל, כי במקום שבו עבדתי באפריקה, לאמהות היו ילדים אחרים, היו להם כל מיני עניינים בבית, לפעמים היו צריכים לעזוב את, את בית החולים. כשקיררנו, הקפנו את חלב האם, נראה היה שזה לא גורם לתינוק לסגשג כל כך באותם ימים. 1981 עד 1983, לא ידעתי שום דבר על טיפול של אור לאור, על נסיעה בקנגורו. כמובן שהאימא תמיד החזיקה תינוק שהיא הכילה אותו. לכן אולי זה לא היה דווקא קשור לחלב טרי. אפשר להוסיף סידן, אפשר להוסיף ויטמין D, אפשר להוסיף תוספות אחרות. אנחנו יכולים להשתמש בלקטוז או בלקטז למעשה. הטיפול בצורת קנגרו זה דבר שאני מזכיר אולי אחרון, אבל הוא לא הכי פחות חשוב. יש לנו פה תינוק, הראיתי לכם כבר את החבר'ה האלו. יש לנו פה תינוק בן שבועיים שבהחלט נצמד לשד. אני יודע שזה בלתי אפשרי. אני יודע שאנחנו לא מאפשרים לתינוקות להצמד לשד עד לפני 34 שבועות, אבל הוא פשוט לא קרא את הספר של ההוראות. והנה הוא כאן, הוא בן 30 או 28 שבועות כתוב בשקופית, והוא נצמד לשד. אתם חייבים להאמין לי, כי קשה לכם לראות פה בתמונה. טוב, למה זה לא מתקדם לי? שלושים שבועות, בין שבועיים נצמד ושוטה. שבועיים לפני שבאמריקה מאשרים להם בכלל לנסות להתקרב לשד. אותו תינוק נצמד לשד ושוטה. יש לנו פה מארגון הבריאות הבינלאומי איזשהו מסמך על נסיעה בקנגרו. למה צריכים לעשות, מדבר פה על בנק חלב, למה צריכים לייצר את אותם התוספים המחזקים מחלב פרה? לא חייבים. אפשר לעשות את זה מחלב אם, וזה נעשה כבר, ולמעשה זה קיים. יש איזושהי חברה, ואני לא אוהב כל כך את החברה הזו, כיוון שהם לא משלמים לתורמים, לתורמות יותר נכון של חלב האם, אבל הם גובים הון על התוספים האלו. הסיבה שהם אומרים שבאפריקה נותנים את זה חינם, אבל הם לא צריכים לתת בעצם חלב מלאכותי, גם אם ייצרו אותו מחלב אם לאימהות באפריקה, כי זה פשוט אומר להם שחלב או החלב מלאכותית היא יותר טובה מהנקה. אפשר להזמין תוספים ספציפיים, בבנק הזה בוונקובר בקנדה אפשר להזמין חלב מאימא ששואבת חלב לפג ויש לה יותר מדי חלב והיא מוכנה לתרום את זה. אפשר להזמין חלב אם של פג או להזמין רק חלבון, פרוטאין, אבל כמובן אפשר להשיג את זה גם מבנק הדם. אם התינוק זקוק ליותר שומן, אפשר להזמין את החלק של חלב האם השומני יותר. אם האימא מייצרת מספיק חלב, למה לא לעשות צנטריפוגה, להפריד את השומן ולהוסיף את זה להאכלה של התינוק? עשינו את זה. עשינו את זה באפריקה, אבל גילינו לאחר תקופה מאוד קצרה, שחלק מהמבחנות שלנו נשברו בתוך הצנטריפוגה, אני לא יודע בדיוק למה. אבל אז הבנתי שאפשר פשוט להשאיר את זה על הדלפק והשומן יצוף למעלה. אתם רואים, אנחנו כולנו מותקפים הטכנולוגיה ולא חושבים לבד. בנק החלב מאפשר לנו גם לתת לתינוק חלב אם מהיום הראשון, כפי שהיה במחקר נורווגי. האכלה מוקדמת היא הדבר הטוב ביותר לפגים. אני יודע שאני סיימתי את לימודי הרפואה שלי לפני זמן רב, אבל כשהייתי בטיפול נמרץ של פגים, אתם לא מתארים לעצמכם כמה מהר שנינו את הטכניקות ואת הכללים שלנו. שבוע אחד, למשל, אמרנו, אי אפשר להאכיל את התינוק דרך הפה עד גיל מסוים. שבוע אחרי זה אמרנו, לא, יצא מחקר, כן אפשר להאכיל את התינוק מהיום הראשון. אני מספר לכם שבששת החודשים שעבדתי שם בטיפול נמרץ פגים, שינו את ההוראות אולי 10 פעמים. כן אפשר להתחיל, לא צריך להתחיל מוקדם, כן להתחיל מוקדם.
אני חושב שכעת אנחנו חושבים שכן מתחילים מוקדם, וכמות קטנה של חלב אם הרבה יותר טוב מכמות גדולות של פורמולה, וזה נכון גם להיפוגליקמיה, זה היה אתמול, סורי. אני חושב שזה מרתק, מדהים, כי במקום להבין ש... אנחנו למעשה הולכים בכיוון ההפוך, זה מה שקורה עכשיו בצפון אמריקה. זה מתוך אימייל, הבן שלי בן 4 חודשים, היה בטיפול נמרץ 7 ימים לאחר שנולד, כשהתחלנו להעניק ביום הרביעי, הוא לא נצמד, לכן השתמשנו במגן פיטמה, כאילו שנתנו לה מספיק זמן לנסות. באופן זה טיפוסי וטעות לדעתי, יום הרביעי, למה מיהרו כל כך? מגן פיטמה, אולי תעזרו לה להעניק, ככה החלב מגיע, ותארו לעצמכם עם קצת עזרה, התינוק הזה יכול להיצמד. השארתי את חלב האם עם פורמולה על מנת שיהיה יותר קלוריות. זה מזעזע אותי בהחלט. התינוק שנמצא בטיפול נמרץ פגים רק 7 ימים, הוא לא היה שם 26, אולי בין 26 שבועות, הוא היה תינוק די בוגר ובשל, ועדיין האמא משתמשת בתוספים, אנחנו מתים עליהם, נכון? למעשה, באזור של טורונטו יש בתי חולים שבהם אומרים על האמהות, להמשיך ולהעשיר את חלב האם, להוסיף עד 10 חודשים. מי אמר להם את זה? אתם יודעים כמה עולה המעשיר הזה, התוספים האלו? בקנדה אני לא חושב שמערכת הבריאות משלמת עבור זה, אולי אם לאמא יש תוכנית ביטוח רפואי פרטי זה יכול לקבל איזשהו כיסוי. החברות דוחפות את הרעיון הזה שצריכים לתת את זה לתינוקות, וה... רעיון הנוסף שתמון פה הוא שחלב אם הוא לא מספיק טוב בפני עצמו. מתי יכול פג להתחיל ולינוק מהשד? דבר ראשון, חלב אם הוא טוב. הנקה היא הרבה יותר מחלב אם. אמרתי את זה לפחות פעם אחת היום, אבל אתמול אמרתי את זה הרבה פעמים. אפילו בטיפול נמרץ פגים. זה ממש חבל שהרבה פגים לא מקבלים את האפשרות לנוק מהשד. כשאני הייתי בטיפול, אם אתה בטיפול נמרץ, כמעט בטוח שתצא משם ותאכל מבקבוק. אולי זה יהיה חלב אם, אבל לא הנקה רגילה. בהרבה המקומות שיש בהם טיפול נמרץ, התינוקות לומדים לשתות מבקבוק לפני שהם לומדים לנוק, וזו דרך כמובן מוצלחת לדאוג שהם לא ינקו. מגני פיטמה הם התשובה לכל דבר. תינוק שיוצא מטיפול נמרץ, בלי החלב מבקבוק, מן הסתם, אם הוא יאכל מהשד, זה דרך מגן פיטמה. ומי שאוכל עם מגן פיטמה, זה לא תינוק שנצמד היטב. מגני הפיטמה מפחיתים את תנובת החלב במשך הזמן. אני יודע שדיברתי איתכם אתמול על כך שזה מוריד את הזרימה של החלב אל התינוק. בסופו של דבר, מה שנגרם זה גם שפחות חלב מגיע. מתי פג יכול להתחיל לינוק? אולי שמעתם על ניקווסט, קרסטן, ניקווסט, שרשטן, ככה מבטאים את זה בשוודית, לימדו אותי, לא ידעתי את זה. למה שאני ידע את זה בכלל? 1999, 71 תינוקות, פחות בין 26 ל-36 שבועות. האימהות עשו את רוב התצפית יחד עם תצפיתנים מנוסים, 4,321 תיעודים של ההתנהגות של ה... הם פשוט אוהבים את המספר 4321. אני מצטט עכשיו מהמאמר עצמו, ללא קשר לגיל, התינוקות הגיבו עם המגע הראשון, עם השד, עם הפיטמה, התינוקות, חלקם היו פחות מ-27 שבועות. הם תפסו את האתרה, תפסו את הפיטמה, ראינו את זה כבר בגיל 28 שבועות. יניקה הופיעה כבר מגיל 30 שבועות, 67 מתוך 71 תינוקות הצליחו לינוק או ינקו כששוחררו מטיפול נמרץ. 57 מהם הגיעו להנקה מלאה בגיל של 36 שבועות. שימו לב, יש לפחות תינוק אחד בכל הקבוצה הזו שאוכל או יונק באופן מלא ימים רבים לפני שבכלל אנחנו מתחילים להציע להם את זה בצפון אמריקה. וזה מגיע גם מהמאמר, הגבלה של הנקה, כל אותם המדיניות מבוססות על מחקרים שקשורים להזנה בבקבוק, שם אמרו שה... הרעיון של יניקה, של מציצה,
גורמת להפסקות נשימה, גורמת לבעיות נוספות. זו דוגמה שאנחנו מראים כשהתינוקות, התינוקות ששותים מבקבוק, זה משהו שאנחנו מכריחים את האימהות לקיים. אם נסתכל על מדיניות שאומרת לאימא כך צריך להניק, ככה אנחנו מתמודדים עם האכלה של תינוקות בבתי החולים, תמיד תראו שהמדיניות הזו מבוססת על האכלה בפורמולה, האכלה בבקבוק, וזה לא קשור בכלל לתינוקות שיונקים. אני כתבתי לחוקרת הזו, לקח לי זמן למצוא את הנושא הזה, את המאמר הזה, שלחתי לה אימייל לגבי המאמר, והיא כתבה לי תשובה. הגיל שבו הפגים באופסלה, שזה העיר, הגיעו להנקה, הולך ויורד. מדובר על 34 ו-33 שבועות פגים בגיל הזה שמשחררים אותם מהטיפול והם יונקים בצורה מלאה. זה די מדהים. למה הגיל הולך ויורד? כיוון שעם הניסיון, היועצות, האחיות, עוזרות לתינוקות האלה לנוק בגיל יותר מוקדם. צריך לזה ניסיון. זה לא יכול להגיע מיד מאפס תינוקות יונקים לתינוקות שבגיל 33 שבועות כבר מצליחים לנוק מלא ומשוחררים. ראינו גם תינוקות בין 32 שבועות שיינקו באופן מלא, ולאחרונה תינוק בגיל 31 שבועות הצליח לנוק בצורה מלאה. אני לא מאמין שאולטרסאונד הוא כל כך מדויק, שאפשר לדעת בדיוק מה הגיל יום אחד לפה, יום אחד לפה. ב-2006, באלקה, הייתה לנו קבוצה של פגים, אנחנו דיברנו האם צריכים לתת לפגים לאכול לפי השעון או לפי הדרישה שלהם, כמו שקורה בתינוקות גדולים יותר. אמרנו, בוא נתקשר אליה, בוא נראה, והתגובה שלה הייתה, אנחנו דיברנו איתה בטלפון. באיזושהי שעה הזויה שכזו בשוודיה, והיא אמרה, האכלת פגים לפי השעון מפריעה, מעכבת מעבר להנקה מלאה. הטיפול, הנסיעה בקנגרו, עוזר לאמא לדעת מתי התינוק מוכן לאכול. היא פרסמה מאמר ב-2008, באקטה פדיאטרה. היא מפרדת שם את איזשהו מחקר שנעשה ל-15 תינוקות בגילאים 26 עד 31 שבועות. חמישה מתוכם הצליחו להיצמד בגיל 29 שבועות. הטיפול בקנגרו היה בגדר שגרה. לא נותנים בקבוקים, לא מתעקשים על זה. רק 4 מתוך 15 הפגים השתמשו במגן פטמה. תינוק אחד הגיע להנקה מלאה ב-32 שבועות. והתוספים המחזקים לא היו בשימוש קבוע, רק 7 תינוקות קיבלו את זה. הנקה מלאה הייתה בערך ב-35 שבועות בממוצע לתינוקות. תינוק בן 26 שבועות עזב את בית החולים כשהוא מניק בצורה מלאה. 12 מתוך 15 אמהות הגיעו להנקה מלאה בתוך בית החולים. ושימו לב, breast feeding, הנקה, פירוש הדבר שהוא יונק מהשד ולא מקבל חלב מבקבוק. אנחנו רואים פה תינוק בן 26 שבועות, זה לא בשוודיה, זה בהרטפורד, קונטיקט. קאטי מרינלי, שהייתה אחראית על היחידה הזו לטיפול נמרץ במשך שנים, הכניסה את המדיניות הזו שמאפשרת לזה לקרוא. שימו לב לתנוחה האסימטרית, כל הכבוד. יש לנו כאן תינוק בסן דיאגו, קליפורניה, שיונק, אני חושב שהוא בן 10 ימים, משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק בין כמה הוא. הוא בערך בן 10 ימים, 28 שבועות של הריון, והוא נצמד, 28 שבועות הריון, הוא בן שבועיים, הוא שותה יחד עם איזושהי עזרה. מספר נקודות. האם פגים זקוקים למגן פטמה? אולי חלק מהם, אבל צריכים לתת להם את האפשרות להיצמד בלי זה. בטורונטו נותנים להם 5 דקות ואז אומרים, טוב, בסדר, הנה, קחי מגן פטמה. למה הם ממהרים? מה בוער? אם היינו עושים יותר אור לאור, התינוקות היו נצמדים הרבה יותר טוב, הרבה יותר מהר. אם לא היינו מאכלים לפי לוח זמנים, לא היינו זקוקים למגן פטמה. האם כל כך חשוב לשקול אותם? האם אנחנו באמת מאמינים למה שאומרים להם, ומה אם התוצאה היא שלילית? אני עברתי על איזשהו מחקר לרופאי ילדים, שבו מצאו ש-15% מהתינוקות בימים הראשונים לאחר הלידה,
15% מהם קיבלו תוצאה שלילית, ירדו במשקל. כמובן לא נאמין לזה, התינוקות לא החזירו חזרה את החלב לתוך השד, הם לא ירדו במשקל לאחר החלה, אבל מה קורה אם רק כל החמישה גרם? אוי אוי אוי, מה נעשה? רק חמישה גרם? למה לא להסתכל על המשקל מיום ליום, לראות איך הוא יונק וכו'. יש לנו פה מחקר לגבי השקילה. זו דרך לא מדויקת להעריך כמה חלב התינוק ינק בהאכלה. אין ספק שאנחנו לא מאכילים תינוקות כמות מאוד גדולה, 30 מיליליטר. זה כנראה נגרם כתוצאה ממשקל שהוא לא מספיק מקוייל או רגיש כמו שצריך. נשמע כמו איזה פרסומת כנראה של משקל אחר שרוצים שתקנו. האם פגים נרדמים כשהם יונקים? לא. האם זה בגלל זרימת חלב נמוכה? כן. כך קורה גם עם תינוק שעבר הריון מלא. הם מתעוררו כשיש זרימת חלב בדיוק כפי שהבקבוק יעיר אותם. איך אנחנו מונעים זרימה נמוכה? התצמדות נכונה, ללמוד את האימא, לדעת כיצד או מתי התינוק אכן מקבל חלב, להשתמש בסחיטה של השד כשהתינוק לא שותה באמת, להעביר מצד לצד השני כשהזרם נחלש, להשתמש בעזר מסוים להנקה, ואם צריך לעשות סחיטה של השד, זה לא מעייף את הפג. הנקה לא מעייפת תינוק, גם אם יש לו בעיה לבבית, אלא אם יש לו קשר לבבי, זה כבר סיפור אחר. התינוקות מגיבים לזרימה של החלב כשהזרימה היא מאוד נמוכה. תינוקות במיוחד, פגים במקרה הזה נוטים להירדם, וזה לא בגלל שהנקה מעייפת. האם יש בלבול פתמות? אמהות מספרות לי שהרבה פעמים אומרים להם שבלבול פתמות לא קורה עם פגים. שטויות. אני צריך נתונים, נתונים. יש לנו מאמרים. המאמרים טוענים שתינוקות שותים באופן שונה מבקבוק מאשר מהשד, וזה כולל גם את בקבוק הקמה. וזה מאוד ברור מה שהם עשו. הם שמו מוניטור של מודדת הלחץ בתוך הפה של התינוק. אני לא יודע איך הם עשו את זה. הם הראו שהלחץ בפה של התינוק שונה כשהם קיבלו בקבוק או כשהם קיבלו את השד. ברור מהמחקר שהאכלה בבקבוק שונה לחלוטין, שיטה שונה לחלוטין, למרות שמנסים לעשות את זה כמה שיותר קרוב לאכילה מהשד. מאמר נוסף שמדבר פחות או יותר על אותו דבר, הם שמו אלקטרודות כדי לראות על פנים של התינוק, לראות באיזה שרירים הוא משתמש כשהוא אוכל מבקבוק או יונק. מה שהם מראים הוא שבהנקה משתמשים בשרירים מסוימים, ובבקבוק משתמשים בשריר בשם אחר. האנטומיה פה לא כל כך אורבטוריס, השריר, השם שיש לו שם ספציפי, שהמרצה בעצמו לא בטוח בו. בבקשה, מישהו אמר לו את השם. מה קורה עם הפג שנולד בקצת יותר מפותח? אני לא חושב, אני לא רואה שום הבדל בין שני התינוקות. אני לא מבין למה התינוק שבין 35-37 שבועות או יותר מיוחד, אור לאור, רוב היום, להתחיל מוקדם במצג נכון, בתנוחה נכונה, בהצמדות נכונה, לעשות, אם צריך, לעשות שיטות חלופיות של האכלה. אין שום צורך לחכות שהתינוק ינוק היטב. אם האימא והתינוק יכולים לקבל מעקב מוקדם, מעקב אמין, האם אנחנו צריכים להדאיג את האימהות ולגרום להם לתת בקבוקים? כשהתינוק משתחרר הביתה, אנחנו עושים את זה בטורונטו, ואסור לנו לעשות את זה. האימהות והתינוקות, אולי לא הצוות, בהחלט יבינו את זה. יש לנו פה תינוק, 27 שבועות, וכאן הוא בגיל 8 חודשים, הוא בעצם בן שנה, עדיין אימא שלו מניקה אותו, אימא שאימצה אותו. אתם אולי מזהים את השרשרות האלה שזורקים עליכם בניו אורלינס במהלך הקרנבל. אז הוא גם בהחלט חי את חיי הלילה. יש כאן שלישייה
שיצאו מטיפול נמרץ בלי בקבוקים ובלי תוספים, אולי מגיע לה איזושהי מדליה, מדליה ישראלית אולי, אבל היא עשתה את זה לא מכיוון שדחקו בה לתת את הפורמולה, אלא היה לה את האומץ לומר לא. היא שלחה לי עוד תמונה של התינוקות האלו, בני כמעט שנה וחצי, עדיין כולם יונקים. מה קורה עם תינוק שיש לו בעיה לבבית? מדוע כל כך חשוב להניק אותו? בדיוק בגלל אותן הסיבות כמו כל תינוק אחר. למה תינוקות שיש להם בעיות לבביות צריכים הנקה? פחות לא, הם צריכים יותר הנקה. ולמה? כי הם נמצאים זמן רב בבית החולים, ויש זיהומים של ריאות, זיהומים של המעיים, שהם שכיחים ולעיתים אפילו קטלניים. זה יכול לגרום לסיבוכים מאוד גדולים, ולכן מה הם הבעיות? בדיוק אותו דבר כמו לכל אמא ותינוק. ההנקה קשה יותר מאשר אכילה מבקבוקן, כבר שמענו על זה, אתם זוכרים את הנושא הזה. הגבלת נוזלים היא חיונית לתינוק עם כשל לבבי. מחלה לבבית קשורה לבעיות אחרות. ילד, תינוק שיש לו, שעבר השתלת לב, אינו יכול לנוק. האם הנקה יותר קשה? לא, לפי הנתונים, והראיתי לכם כבר את אותו סרטון שמראה שזה פירוש לא נכון של התצפיות. התצפיות שאומרות לנו שהנקה היא מעייפת והיא לא נכונה. כל מי שצופה בתינוק שיונק מהשד יודע שזה לא נכון. אבל כמובן שצריכים להבין ולדעת כיצד התינוק יונק, איך זה נראה בשטח ומה התגובה לחלב. המחקר הזה די ישן, אבל מראים פה שהסטורציה של החמצן הרבה יותר טובה בהנקה. אותו תינוק דיברתי על זה כבר, האם ההנקה מעייפת, אני לא אעבור על זה שוב, אומר המרצה. הגבלת נוזלים, יש צורך להגביל את הנוזלים, לנהל את זה באופן קליני, אם חייבים לעשות את זה לפני ואחרי ההאכלות, אני לא אוהב את זה. אם יש צורך, האמא יכולה להאכיל את התינוק דרך שד יבש. זאת אומרת, לפני שהיא מצמידה את התינוק לשד, היא שואבת חלב, שמה את זה בתוך עזר הנקה, מצמידה אותו אל השד, ונותנת לתינוק את, את הכמות המוגבלת שאמרו לה. אני לא אוהב את זה, אבל יש איזה מין פשרה שאפשר לעשות אותה. אנחנו יכולים להשתמש גם בספלים, בכפיות לתינוקות, אבל רוב בתי החולים לא נוהגים כך. תינוקות עם בעיות לבביות, יש להם הרבה פעמים בעיות אחרות, כמו טרייזומי 21, יש להם הרבה פעמים לשון גדולה, והם לא נצמדים בקלות, אבל בסופו של דבר הם עושים את זה, אם אנחנו נותנים להם את כל העזרה האפשרית, בדרך כלל היינו לוקחים את התינוקות האלו שיש להם את הטרייזומי 21, היינו עוזרים להם להיצמד. זה לקח אולי קצת זמן, אבל בסוף הם עשו את זה. אני לא יודע מה קורה, אבל אנחנו לא רואים תינוקות עם תסמונת דאון. לא חושב שיצאנו לפגוש תינוק הזה בשנה האחרונה, כנראה שאין כאלה יותר. מספר 2, תופעות שונות של מערכת העיכול. התינוקות האלו לא יכולים לאכול כלום עד שתקנו לה את הבעיות הפיזיולוגית שלהם, אבל אין צורך לתת את הפורמולות שהרופא המנתח מעדיף. לפחות בטורונטו, מישהו דיבר בכנס ואמר, פרוג'סטומיל, זאת הנוסחה הכי טובה לתינוקות שיש להם בעיות מעיים, זה שטויות. חלב האם הוא עדיין הטוב ביותר, יש בו את כל מחומרי הצמיחה והשגשוג. אתם עושים פה השתלות לב בתינוקות בארץ, בטוח? זה לא עושים את זה בכל מקום בעולם, כמובן, זה לא דבר כל כך פשוט. אפילו בקנדה אנחנו לא עושים השתלות לב ולעיתים תרופות בתינוקות.
ובכן, השאלה היא, האם הנוגדנים בתוך החלב יכולים להביא לסיכון של, של דחייה, אם אנחנו מדברים על השתלת לב? הנוגדנים בתוך חלב האם לא נכנסים לזרם הדם של התינוק, ולכן זה נכון שאם לאמא יש לה איזה בעיות, איזה מחלות או משהו, אני לא יודע, נגיד לופוס, זאבת, אז אומרים שלא תניק את התינוק, כי הנוגדנים ייכנסו לתוך החלב ויזיקו לתינוק. זה פשוט לא נכון, פשוט לא נכון. זה לא נכון גם לשתל, להשתלת לב, ולכן מאשימים את חלב האם ואומרים שהוא האשם, זה לא נכון. האם הנוגדנים אצל האם, האם יוצרים מחלות אצל התינוק? האמת שהאימונוגלובין בחלב אם יש לו קולטנים אחרים לחלוטין, וגם ההפרשות הן לגמרי טבעיות. בכל מקרה, היום ההפרשות של ה-IGA איננה נספגת דרך המעיים, ואין שום עדות לכך שהחלב האם הוא נספג לתוך זרם הדם של התינוק, כך שכל הדברים האלה לא משפיעים עליו. יכול להיות אולי שהכדוריות האדומות, הלבנות בתוך החלב, ייתנו איזשהו מידע ויעבירו את החלבון המסוים הזה לתינוק, ושם הייתה איזו תגובה חיסונית בתינוק. זה כאשר לאימא יש לה בעיות של כדוריות לבנות, אבל זה דבר כל כך נדיר. אני חושב שבמשך השנים אולי נתקלתי בשני מקרים כאלה. לא, לא דיברו על כך אף פעם עם השתלות לב, ובכל מקרה אומרים תמיד שהקפאת חלב האם הורגת את התאים. הדבר הזה ללא ספק יותר טוב בכל מקרה מאשר כל אותן תרופות שנותנים לילדים. בעיות נוספות שיכולות לקרות, יש לכם את זה באתר של ללצ'ה. יש סיפור על אישה שתינוק שקיבל קיילוסטורג', שלא איזה מין קומפליקציה מאוד מאוד מסובכת של ניתוח, אבל הצינורית שמובילה אל התינוק סופגת את הלימפות מחלב האם ומעבירה את זה כאילו אל הגוף. יכול להיות שזה יכול לקרות בזמן ניתוח לב. לפעמים אין ברירה והדברים האלה יכולים לקרות. לעתים זה פשוט תאונה. אבל הדבר הזה, מדי פעם יש איזה תינוק שנולד עם קיילוטורקסין ואין לו מחלת לב, ואף אחד לא יודע מדוע הדבר הזה קורה. אבל הדרך לטפל בדבר הזה זה בדרך כלל לנקז את הדברים ולתת לו דיאטה מיוחדת לתינוק. אבל הבעיה היא שאי אפשר לתת לתינוק דיאטה, מפני שבסופו של דבר הוא לא יגדל, הוא לא יצמח. אבל אם אנחנו ניתן לו טריגליצרידים בתוך החלב, והדבר הזה לא יספק אל תוך הכבד, אלא ישר אל זרם הדם שלו, הדבר הזה יוכל לנקז את הנוזלים האלה. האם פירוש הדבר לא להעניק אותו? לא. פירוש הדבר, זה מה שחשבו בזמנו, עד שהם התחילו לחשוב. הם חשבו בהתחלה שזה לא טוב, אבל עכשיו הבינו שזה חשוב מאוד. למה אנחנו לא יכולים להמשיך לתת את חלב האם? שהאם, גם אם היא לא יכולה להעניק אותו ישירות, היא יכולה לשאוב את או לשחות את החלב, והשומן מתחלף בטריגליצרידים. זה לא בדיוק חלב אם, אבל זה יותר טוב מפורטגן. והתינוק גם הרבה פחות חשוף לסיכונים. ואחר כך, ברגע שהחומצה הזאת נספגת, התינוק חוזר חזרה למצב רגיל, ואז אפשר להחזיר אותו אל האמא. זה לא קל. נכון, הקרדיולוגים רוצים שהוא יישאר יבש מבחינת חלב האם במשך חודשים ראשונים, אבל אם התינוק יכול לקבל דרך צינורית, אבל שהשד יהיה יבש, אז אולי התינוק לא ידחה את השד, יכול יהיה מוכן לחזור לזה. יש לכם פה את האתר, את הכתובת של ללצ'ה, איך לעשות חלב אם רזה. יש לכם פה את כל ההוראות. מה לגבי הילדים שיש להם סיסטיק פיברוסיס?
מדוע תינוק שיש לו סיסטיק פיברוסיס צריך פחות חלב, הם להפך, הוא צריך יותר. הם מבלים זמן רב בבית החולים ומקבלים הרבה מאוד זיהומים, יש המון קומפליקציות, ולכן הזנה זה דבר מאוד מאוד חשוב לתינוקות האלה. עדיין חלב אם והנקה זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. התינוקות האלה שיש להם סיסטיק פיברוסיס, רובם יש להם כל מיני קשיים, הם לא מצליחים, הטחול שלהם אין לו מספיק אקזימים כדי לעכל את האוכל, יש להם בעיות במעיים, כל מיני בעיות, הם לא מסוגלים לעכל את השומן, אבל חלב אם יש לו שומנים שנעכלים בקלות רבה מאוד, הם בדרך כלל לא מצליחים לעכל חלבונים, והרי בחלב האם יש מערכת מיוחדת אשר מגנה מפני הדבר הזה. בכל אופן רובם יצטרכו עדיין אנזימים, וזה אפשר לעשות את זה גם כן באמצעות חלב אם. לפעמים מפני שיש להם אנזימים שלא נקלטים, אנחנו יכולים לשים איזשהו מגן על הפטמה לפני שזה נכנס לצינורית. חלק מהעבודה השגרתית היא לעשות מחקרים לגבי הפרשת שומנים, ועשינו את הדבר הזה, ופירוש הדבר שהתינוקות מקבלים חלב שיודעים בדיוק מה כמות השומן ביותר, והכמות של השומן היא נמדדת, וזאת שנפרשת היא כאחוז של כמות השומן שהוא מעכל. בתי חולים לצערנו לא כולם עושים את הדבר הזה. בדרך כלל תינוק אין לו יותר מ10% של אחוז השומנים שהוא צריך לקבל, וילד מבוגר יותר או מבוגר בכלל לא מקבל יותר מ5%. ילדים שסובלים מסיסטיק פיברוסיס בדרך כלל מוציאים יותר מ10% מהשומן בצואה. אז מה הם ההשלכות? בראש הדבר להוציא את התינוק מן השד ולהאכיל אותו בבקבוק 5 ימים. ובדרך כלל הם לא מציעים אפילו להשתמש בחלב אם, מפני שהם דואגים מבחינת השומן והם נותנים לו פורמולה, ומה שקורה אחר כך שהתינוק כבר לא רוצה לנוק יותר אחרי זה, ולעדים תכופות אומרים לאמא שהחלב המיוחד הזה הוא יותר טוב, כי אחרת הילד לא יוכל לעכל אותו. אז האם חייבים לעשות את הדבר הזה? כן, זה עוזר לקבוע כמה אנזימים יש בפורמולה החדשה הזאת כדי שהתינוק יוכל לעכל אותה. זה גם עוזר לעניין הגזים, ואנשים מנסים צורה כזאת או אחרת, ואפשר להתאים את הדבר הזה. האם זה שווה כדי להפסיק את התינוק מיניקה? זה לא טוב. קודם כל, היניקה הרי מגנה עליו מפני כל הבעיות שיש בסיסטיק פיברוסיס, וזה בדרך כלל גורם לתמותה. ולכן המחקר הזה מראה שאם הדבר הזה נכון, הרי זה פשוט חבל שאי אפשר לתת לילדים לנהוג גם אם הם סובלים מסיסטיק פיברוסיס, ומשל הרבה מהם מתים בגיל מאוד מאוד צעיר. אנחנו מדברים על עוד מחלה שהם לא מסוגלים ליצור חמצון של הדברים, וזה נעשה בגלל היעדר של פנילאלנין בדם ובכבד. עד 1980 הם חשבו שבמקרה של המחלה הזאת בשום אופן אסור להניק את התינוק, ומה שקרה שבפורמולות היו דברים שהיו מזכים לתינוקות, כי אנחנו ביססנו את הפורמולות על חלב אם, ובסופו של דבר זה לא היה נכון, ובסופו של דבר לחלב אם היה פחות חומרים מזכים מאשר בבקבוקים. תינוק שסובל מ-PKU צריך קצת פנילאלנין, אבל לא יותר מדי, לכן צריך לעודד הנקה. איך אפשר להבטיח שתינוק שיש לו PKU מקבל קצת ולא יותר מדי, מאחר והכמות שהוא מקבל מהנקה היא בדרך כלל יותר? ככה הם היו שואלים. מה הם ניסו בקליניקה של ה-PKU בקנדה לפני מספר שנים? האם שוקלת את התינוק לפני האכלה, אחר כך היא מאכילה אותו 10 דקות על כל צד, אחר כך היא שוב שוקלת אותו, ואז היא נותנת את התוצאה
והם בודקים כמה יש פנילאלנין בפורמולה. אבל אמא, אני בטוח שזה לא רעיון טוב, כי אי אפשר לשקול לפני, לשקול אחרי, זה יותר מסובך. התינוקות התחילו לסרב ולנהוג מהשד, וכמובן זה די ברור. בדרך כלל הם מפסיקים בשבועיים שלושה. הם באו אליי, הם שאלו מה לעשות. אמרתי, בואו נחשב את הכמות של הפנילאלנין הנמוך בתוך הפורמולה. ניתן את הכמות הזאת בתחילת ההזנה עם הצינורית על יד השד, ולאפשר לתינוק לסיים את היניקה, ובמשך השנה הראשונה יצא שהם ינקו הרבה יותר. זאת מחלה מאוד מאוד נדירה, רק 8 ילדים מתוך 10 מיליון בשנה. תינוק אחד הצליח לחיות עד חצי שנה, כמה מהם קצת יותר, ויש תינוק אחד שסבל מ-PKU שהצליח לנהוג כל הזמן. ואני לא מדבר פה על דבר שהוא כל כך מסובך, הרי זה דבר כל כך נדיר, זה דבר שהוא לא שכיח. ולכן אם אתם רוצים, אז תמצאו דרך. הנה ילד שבעזרת הצינורית מצליח לנהוג. אם אתם מאמינים בהנקה גם לאימא ולתינוק, אז אפשר להשתמש גם בקוס, כפי שאתם רואים. אפשר למצוא כל מיני דרכים, אפילו במצבים הכי קשים והכי בעייתיים בעולם. פשוט צריך למצוא את הדרך הנכונה. זהו תינוק שללא ספק אוהב את השד. הוא כבר ילד, הוא לא תינוק. וזה כתם מלח. אתם יודעים, בקנדה יש לנו הרבה מאוד שלג, והם שופכים את כל ים המלח על הדרכים כל שנה. המון מלח, אז הכל מוכתם ממלח. זה כתם מלח ברכבת התחתית, איפה שאני גר שם. ואני קורא לדבר הזה, אני קורא לזה הגברת, לא, אני לא נוצרי, אבל זה כאילו האם הקדושה עם התינוק, האם הקדושה של המלך. הנה הראש, הכתפיים, הנה הראש של התינוק, והנה הוא יושב בחיקה. יוסף תמיד מחוץ לתמונה כרגיל, לא רואים אותו. ופה יש לנו את כל המידע וכל הנתונים לגבי איך להתקשר איתנו, ויש לנו עוד 15 דקות לשאלות. לא, עברתי את הזמן, לא עברתי את הזמן. 11:15, מה קרה? שאלות, בבקשה. גם הערות מתלהמות, הוא אומר. יש לו אוזניות? עברית? אנגלית, אנגליש. אם ראית שכיחות רבה יותר של סליאק, מחלת סליאק, בקרב ילדים, האם ראית מקרים רבים יותר של צליאק אצל תינוקות שלא ינקו? יש. יש עדות שחלב אם מגן בפני צליאק, במיוחד אם מוסיפים גלוטן כאשר האם עדיין מניקה. אבל אני עובד רק במרפאה להנקה, אני לא רואה את מחלת הצליאק, כי היא בדרך כלל מתחילה יותר מאוחר בשנה, בדרך כלל זה בגיל יותר מבוגר. אבל אנחנו ללא ספק יודעים שיש מקרים של מחלת צליאק בקרב הילדים, ואני אומר, יש עדות לכך שאם האמא מוסיפה גלוטן להזנה של התינוק תוך כדי הנקה, הדבר הזה ללא ספק יכול להפחית או לאחר את התפרצות המחלה. האירופים הם קצת השתגעו עכשיו עם הגלוטן, עם הצליאק, והם אמרו שתינוקות חייבים להתחיל עם הגלוטן בין 4-7 חודשים, אחרת זה לא יכול להתרפא. אבל הדבר הזה מתבסס על מספרים נמוכים מאוד של תינוקות שיש להם בעיות של הגלוטן, ולמרות שאני יודע שיש מחקר גדול שנעשה בנורווגיה, עדיין נראה שהם קצת משתגעים מהדבר הזה. והבעיה היא שהם אומרים שצריך להתחיל עם הגלוטן בין 4-7 חודשים. ואיך לעשות את זה? הם אומרים להוסיף אבקת גלוטן לחלב האם ואז להאכיל אותו מבקבוק. וזה נראה לי מטופש לחלוטין.
הדבר הבעייתי הנוסף הוא שכל פעם שאנחנו אומרים להתחיל באוכל מוצק בין 4-7 חודשים, כולם מחליטים שזה צריך להיות 4 חודשים דווקא. וזה לא מה שזה אומר, זה אומר בין 4-7. רציתי לשאול אותך על ללמד את האם, לדעת האם הילד יונק באמת. אז אני בדרך כלל מראה לה גם את הדברים הוויזואליים וגם את הקול, את הקול שהתינוק, הוא צריכה לשמוע, להאזין לקול של התינוק. האם אתה חושב שזאת שיטה בטוחה? הבעיה לגבי הקול, הילדים עושים כל מיני רעשים כשהם יונקים, הם עושים כל מיני קולות. כך שלדוגמה, ללא ספק היו אימהות שהם חשבו כל מיני פלקסים, או שהילד בולע, כאילו שהוא בולע, הוא עושה קולות של בולע, אבל הוא לא בולע. ועוד בעיה עם הקול, אתם יודעים, כל מיני דברים שהילדים עושים, יש לו פירוש הדבר שהילד מקבל הרבה חלב, אם הוא עושה קולות של בליעה, שומעים את זה, כאשר הוא מקבל הרבה אז שומעים את זה. אז למשל בבית החולים אני לא חושב שזה אמין, מפני שהילדים לא מקבלים הרבה. לא, אני מדברת על חודש שלישי, חודש רביעי. כן, אפשר להשתמש בשתי השיטות, אבל אני חושב שההפסקות, ההפסקות הרבה יותר אמינות, כי כשהם עושים את ההפסקות לא שומעים את הדבר הזה. זאת אומרת, אם אתה שומע את ההפסקות, אז זה ממש אמין, in Hebrew. חבל. השאלה שלי, אני שמעתי לפני זמן מה את ההרצאה לגבי פגים, בשבועות הראשונים, והם אמרו שהם לא יכולים להזיז את התינוק, הוא יורד לו דם. אני שואלת, מתי אני יכולה להזיז אותו כדי להביא אותו אל השד, שיש לו נזילת דם מהמוח, יש לו שטף דם במוח? מה זאת אומרת? את אומרת שטף דם במוח? לא, אני מדברת על פג מאוד קטן, הכניסו אותו לאינקובטור, ואחרי כמה שבועות, זה מה שאמרה לי האחות, לכן אני שואלת, זה לא נשמע לי הגיוני לחלוטין. מי אומר שאת צריכה למנוע שטף דם במוח על ידי כך שלא תזיזי את התינוק? אני דיברתי על מאמר אחד לגבי טיפול קרוב של אימא, טיפול קנגרו, אבל יש מיליוני מאמרים. נדמה לי שב-2012 היה סימפוזיון שלם על הטיפול הקרוב של האם, על הטיפול קנגרו, זה היה בשוודיה. ויש כל כך הרבה עדויות לכך שזה טוב עבור התינוק, ואנשים ממציאים כל מיני סיפורים, זה המצאה. אני לא חושב שאי פעם מישהו אמר שאם מזיזים תינוק, לא חשוב איזה שבוע, גם אם הוא קטן, אפילו אם הוא נולד נורא קטן בתור פג, איך את יודעת מה קרה בלידה שלו? מה, אנחנו עושים MRI לכל תינוק שנולד? אז איך את יודעת? איך את יודעת שיש שטף דם במוח אצלו? ואיך את יודעת שאת יכולה למנוע את זה? את לא יודעת. אנשים אומרים כל מיני דברים שאין להם שום היגיון. אני מנסה לפחות לשנות את הדברים. אני אומר, אם אני מגלה משהו אחר, אז משהו אחר, אבל אני לא רואה איך הדבר הזה יש לו איזשהו היגיון בכלל. טוב, תודה רבה. Do you have the earphones now? Shalom. Hello. Do you have the earphones? Yeah, maybe somebody should give him an earphone. שמישהו ייתן לו, שמישהו ייתן לו את שלו. I wanted to ask, when the baby only breastfeeds, do you have the earphones? Is it on? And you have blood in his feces, apparently because of the fact that mother eats dairy products, then all sorts of things like that. Should you stop eating dairy products if you see blood in the feces of the baby? She wants to know about blood in the stools of a breastfed baby, if that's a reason for stopping dairy products. If the baby אם התינוק הוא מרוצה, תינוק שמח, אם הוא עולה יפה במשקל, אם התינוק שותה מן השד, ואם יש שם דם רק בכמויות מאוד קטנות, שזה בדרך כלל המקרה, אני שומע את זה מהאימהות.
אז אני לא חושב שצריך לעשות שום דבר. פשוט להפסיק לדאוג, זה כן. צריך להפסיק לדאוג, אבל אם תינוק לא עולה במשקל, ואם כמות הדם בצואה היא די גדולה, אז קודם כל זה קצת קשה להאשים את מוצרי החלב אצל האימא. כלומר, אם את רואה ממש המון דם בתוך הצואה, צריך לחשוב על דברים אחרים. אני לא יודע. אולי שיש לו ספטום ממוקל. לא, not too much, not too much blood. Not even... כן, זה דם שיורד בלי להכאיב לו, זה לא... Even the doctors in Israel are controversial. Some say that you should stop eating dairy products. And some others say that if the baby looks good, then you have to forget it and just leave it alone. אבל אני בדיוק אמרתי לך את אותו דבר. זאת אומרת, אם הילד... זה אותו דבר בדיוק עם... בדיוק אותו הדבר. לגבי גם הדם במוח, אנשים אומרים כל מיני דברים, אנחנו צריכים פשוט, אתם יודעים, אנחנו צריכים הוכחות, אבל הוכחות טובות, הוכחות טובות מאנשים שיודעים משהו לגבי הנקה, וזה מאוד נדיר, מפני שהרבה מאוד מהמחקרים האלה שאומרים, אז צריך להפסיק את ההנקה, אני לא זוכר מה דיברתי אתמול, הייתי ברומניה וביוון ונתתי הרצאות, אבל אני תמיד מדבר על הדבר הזה, ואני חושב שקודם כל תינוקות שהם שמחים ועליזים ועולים במשקל ושותים ומניקים ורק כמויות קטנות של דם בסואה, תשכחו מזה, אל תדאגו ותאכלו מה שבא לכם. יש אימהות ששותות חלב כי הן חושבות שהן צריכים לשתות חלב כדי שיהיה להם יותר חלב, ואם הם עושים את זה כי הם לא אוהבים חלב או גבינה, אז לא, שלא יאכלו. אבל אם זה חלק חשוב ואתם מאוד אוהבים חלב או גבינה, אז אם המצב הוא כמו שאמרתי והתינוק והכל בסדר, לא לדאוג, לא לדאוג לכל מה שרוצים. יש לי שאלה לגבי אותם חולי לב, תינוקות. אנחנו, אני מדברת מניסיון אישי, תינוק שלנו, תינוקת נולדה עם חור גדול בלב והיא הפסיקה לגדול אחרי 6 שבועות ובשלושה חודשים היא ירדה במשקל ואז אמרו לנו שאנחנו צריכים לשאוב חלב ולערבב אותו עם דברים אחרים. אתה אומר לתת להם יותר חלב אם ולשים אותם ולתת להם אולי מזרזי שתן, אבל היו אמרו לנו שאם יש בעיות לב אז הכבד גדול יותר ואז הבטן לא יכולה להקל, נותנים להם דיגיטלית והם רוצים להקיא כמעט 4 קילו. אנחנו נתנו לה 300 מיליגרם של החומרים המעשירים האלה ליום. אי אפשר להבין, ולסיפור יש סוף שמח, בסוף היה ניתוח שהיה מוצלח, והיא ינקה 26 חודשים, וברוך השם היא בסדר גמור, אבל אתה אומר שיש יותר גורמים מאשר לכמות החלב שאפשר לתת לתינוקת? כן, תראי, אני לא יכול לדבר על כל מקרה נפרד לגופו, כאשר אני נותן הרצאה כמובן של שעה. אני חושב שהעניין הוא שאנחנו צריכים לבדוק כל תינוק לגופו כאדם בפני עצמו, וזה לא עושים לעתים קרובות. ואני חושב שאם הילד מפסיק לנוק, אז אני לא אוהב את הרעיון הזה, להוציא את החלב ולהשאיר אותו בדברים אחרים ואז לתת לו. בוא נראה מה קורה כאן, בוא נראה מה ניתן לעשות. יכול להיות שהתינוק באמת יש לו בעיות של מומים בלב, כי לא יכול להיות שהוא היה בריא, או שהיא הייתה בריאה 6 שבועות, ורק פתאום היא פיתחה את המחלה הזאת. זה בטח היה משהו קרה. מה קרה? אנחנו לא יודעים. אבל אני חושב שבסופו של דבר תינוקות יתחילו לפצות את עצמם, אבל צריך להתחיל לפחות לנסות להניק אותה, ואולי לתת לה עוד מזרזי שתן. יכול להיות שניסו, אני לא יודע, אבל לא ניסו, את אומרת. אני חושב שצריך לנסות למצוא דרך שבה ההנקה תפעל טוב. היא תפעל תמיד טוב? לא, לא תמיד. במצב של הילד יש בעיות חמורות מאוד, אז זה לא יפעל. אבל לפחות אפשר לנסות. אפשר לנסות את זה עם חולי PKU וזה עבר. אף אחד לא ניסה את זה אי פעם קודם לכן. תמיד היו מורידים אותה מהשד מיד, אז יש מקרים שזה לא יעבוד, נכון. ואולי יהיו דרכים אחרים לפתור את הבעיה.
למעשה, אני הייתי מרמה בחודש הראשון, ומדי פעם הייתי מניקה אותה קצת עד שישפזו אותה, ושמו לה מוניטור קרדיאולוגי, והלב שלה פשוט השתגע. ובסוף אמרו שלתת פיטמה בצורה של צלב, שאולי זה יעזור לה. אבל זה לא תמיד טוב, כי יש מצבים שבהם יש יותר מדי חלב לתינוקת שהיא חולת לב. יכול להיות, הוא אומר, כן, יכול להיות. It's not working. I have a question about the שאלה לגבי השימוש במגן פיטמה. אתמול הראית לנו שקופית שהפיטמה כמעט נפלה, האמא הייתה כל כך פצועה, ואנחנו רואים את אפילו אם אתה מתקן את ההיצמדות והכאב הוא פחות, לפעמים האמא חוזרת הביתה והיא לא תמיד מצליחה לעשות את זה כמו שבמרפאה. ואם התינוק נצמד, או לפעמים הוא נצמד בסדר, על מגן פיטמה. אתה אמרת שאתה לא משתמש בזה, אתה לא אוהב את זה. מה אתה עושה כאשר הפיטמה כל כך פצועה וכל כך סדוקה? קודם כל, תינוק על מגן הוא לא צמוד, זה אותה בעיה. והדבר השני הוא שלא השתמשנו במגן פיטמה ממש כמעט 15 שנה. והאימהות היחידות שאנחנו מציעים להם שכן השתמשו במגן פיטמה הם כאלה שלא יכולנו לעשות את זה באף צורה אחרת. הבעיה היא שהם אי אפשר להוריד את זה, הרבה יותר קשה להצמיד את התינוק לשד כשמשתמשות האימהות במגן מאשר להצמיד תינוק לילד שהיא שואבת את החלב ונותנת לו את זה בתינוק. והבעיה היא שהילד לא מקבל מספיק חלב מפיטמה שהיא במגן, זאת בעיה מאוד רצינית. אז אתה בעצם מלמד את האימא להשתמש במגן, וזה רק עושה רע, זה פשוט לא נותן לילד לגדול, וצריך למצוא פתרון אחר. אני אף פעם לא רושם מגן פיטמה כבר שנים, ואני חושב שיש דרכים אחרות. אנחנו מקבלים את חלב האם בלי כאב, בלי להשתמש במגן. וכפי שאמרתי אתמול, אפילו המגן הטוב ביותר, אמרה ברברה קליי, כן, היא אמרה בעצמה שמגיני פיטמות לפיטמות סדוקות ופצועות זה לא טוב, זה לא עובד. כלומר, אתה אומר שעדיף שהאם תשאב או תשחט את החלב שלה ותיתן לו בבקבוקים לכמה ימים כדי שהפיטמות ירפאו או יחלימו, זה בדיוק העניין. אנחנו לא מציעים את זה לעשות את זה במצב רגיל. כלומר, אנחנו מאוד בעצם רחוקות עושים את זה. תאמינו לי. שאנחנו יכולים להוביל את רוב האימהות האלה עם הפיטמות הפצועות, אנחנו יכולים לגרום להם להניק ללא כאב בשיטות אחרות.